ותודה שחזרתם לצפות בעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. בסרטון של הנשיקות אמרתי לכם שאם יהיו מעל 1,000 לייקים, אני עושה לכם עוד סרטון כזה בגרסה קצת שונה. דבר שני, הגבתם לי המון שאתם רוצים שאני אעשה לכם סרטון לכבוד ה-15,000 מנויים. אבל כבר הגענו ל-16,000 מנויים. אז הסרטון של היום מוקדש גם לזה וגם לזה, ואני הולכת לעשות לכם סרטון של עוגת מספרים פבלובה מושלמת. עוגת מספרים שעשויה כולה מנשיקות. אז בלי הרבה דיבורים, בואו נתחיל בסרטון. בקערת המיקסר נקציב 3 חלבונים עם קורת מלח. ברגע שמתחיל להיווצר קצף לבן, נוסיף כוס סוכר בהדרגה. נקציף את התערובת כ-15 דקות עד לקבלת מרנג חזק ודחוס. נעביר מעט מהמרנג לשתי קערות. קערה אחת אני משאירה בלבן וקערה שנייה אני צובעת לטורקיז. אפשר לצבוע לאיזה צבעים שאוהבים. ואת מרבית הקרם צבעתי לוורוד. לבסיס אני מתחילה לזלף עם צנטר חלק. אני משתמשת במספרים טיפה יותר קטנים מ-A4 כי אני עושה 3. התערובת מספיקה לשתי מספרים גודל A4 ואפילו נשאר טיפה לנשיקות. אני מניחה מעל כל מספר חתיכה של נייר אפייה כדי שיהיה לי נוח להעביר לתבנית האפייה. אני עוברת לשכבה העליונה ומזלפת עם צנטרים שונים. מזלפים ביד חופשית איך שבא לכם, רק חשוב לזלף צפוף ולא לצאת מהקווים. אני השתמשתי בשני צנטרים משוננים ובצנטר אחד חלק. מעבירים לתנור שחומה מראש ל-90 מעלות ומייבשים את הנשיקות כשעתיים. לקרם אני מקציפה 125 גרם גבינת מסקרפונה עם 250 מיל שמנת מתוקה וכף קדושה של פודינג וניל. מקציפים עד למרקם יציב. נתחיל בהרכבה. נזלף מעט קרם בבסיס ונדביק את המספרים על משטח. מזלפים מעל את הקרם. אני השתמשתי בצנטר חלק, אבל אפשר להשתמש גם עם צנטר כוכב. אני זילפתי במרכז נוטלה, אפשר לשים ממתקים או פירות, מה שאתם אוהבים. הוספתי גם אגוזים, ולסיום נסגור עם החלק העליון והמושלם. ותדאם! עוגת מספרים שכולה מנשיקות. לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ ותרשמו לי בתגובות איזה סופגניה אתם הכי הכי אוהבים. כי שבוע הבא בערוץ שלי הולך להיות ספיישל סופגניות מתוק במיוחד. אז תודה רבה שצפיתם ונתראה בסרטון הבא.